מעבר המיתלה חזר שוב לחדשות, שם שהפך לאגדה לאחר הקרב העקוב מדם שניהלו בו הצנחנים בעת מבצע קדש. זהו מעבר צר ומתפתל בהרים, בגיא בין שני קירות, ובו עוברת דרך ראשית הבאה מסואץ. הדרך, ההולכת כולה במישור, נאלצת לחצות רכס העובר מצפון לדרום, במרחק 50-60 קילומטר מזרחה מן הסואץ, והמיתלה הינה המעבר היחיד לרוחבו של רכס זה. ממזרח לרכס, לרגלי ג'בל חיטן, ניצבת על אם הדרך מצבה, מצבת הגנרל פארקר, אנגלי שפעל בסיני. זהו המקום בו הוצנחו הצנחנים בפתיחת מבצע קדש ב-29 באוקטובר 1956. ליד המצבה מתפצלת הדרך לשניים. הסעיף הצפוני-מזרחי מוליך לביר חסנה ומכאן לאלריש ולניצנה. הסעיף המזרחי מהווה חלק מן הדרך החשובה הנקראת בעברית דרך הר סעיר ובערבית דרבל חאג', דרך החוגגים. דרך זו, שראשיתה במגרב, צפון מערב אפריקה, באה לסיני מסואץ, ואחרי מעבר המיתלה והמצבה, היא ממשיכה מזרחה דרך המצודות נחל ותמד אל רס אל-נקב, היא מעלה אילת. לאחר שהיא יורדת לאילת ולעקבה, היא ממשיכה דרומה לערב עד לערים הקדושות למוסלמים, מדינה ומקה. בימים בהם הייתה העלייה לרגל למקה, מתנהלת ברגל ממש, היה זה המסלול החשוב ביותר, ולאורכו בנו המצרים והטורקים את המצודות לפיקוח על הדרך ולהשגחה על החוגגים. אורך הדרך בסיני, מסואץ עד אילת, כ-250 קילומטר. ממצודת תמד מסתעפת דרך לצפון מזרח אל נקודה חשובה הנמצאת בנחל פארן, ליד גבול הנגב, היא קונטילה. כאן נפתחים מישורים נרחבים החוצים את סיני ואת הנגב כאחת ונמשכים עד לערבה. בקונטילה הוצב כוח מצרי גדול שכוונתו הייתה לחצות את דרום הנגב, לנתק את אילת ולהשמידה. אזור קונטילה רס אל-נקב מילא תפקיד גם במבצע קדש. לאחר שנחתו הצנחנים ליד מצבת הגנרל פארקר, נוצר הקשר היבשתי איתם בדרך קונטילה תמד נחל, כשהכוח המוסה מתקדם במהירות וחובש את המצודות בדרכו. מרס אל-נקב יצא חטיבה 9 בדרכה דרומה במקביל לחוף מפרץ אילת, אל שרם א-שייח. לאחר סיום הקרבות הוצב כוח של אום בקונטילה וברס אל-נקב, וכך שוחרר הגבול ל-10 שנים מן האיום המצרי. הכוח הזה סולק מן המקום על ידי המצרים כאשר הכינו את התקפתם על ישראל. מצפון לדרך נמצאים המישורים הנרחבים של חולות סיני. מדרום לה מתחיל השטח להתרומם לכיוון ג'בל אג'מה והרי הגרנית של מרכז סיני, שסיעם בהר משה והר קטרינה.